מועד קוטון דף י"ג, נתחיל במשנה בעמוד הקודם. מכניס אדם פירותיו מפני הגנבים, שלא יגנבו לו את הפירות, ושולה פשתנו מן המשרה. כשהפשתן שרוי במים, והגיע הזמן שאם הוא לא יוציא אותו עכשיו מהמים, הוא ימשיך וירכיב שם. מותר לו להוציא את זה מהמים, בשביל שלא תאבד. ובלבד שלא יכוון את מלאכתו במועד, שלא יתכנן מראש שבמועד שיש לו פנאי וזמן מיותר, אז הוא יעשה את המלאכות האלה. וכולן, אם כיוונו מלאכתן במועד, יעבדו, אסור ליהנות ממלאכה, שישאר הפשתן במים ויתקלקל. אומרת הגמרא, תנא הוא בלבד שיכניסם בצנעה לתוך ביתו, דרך צנעה. רב יוסף אבלי קישורי, היו לו קורות, העלילו בימומו, הוא הכניס אותם ביום אל תוך הבית. אמר לו אבא, למה? כי הוא פחד מהגנבים. אמר לה אבאי ותניא, הוא בלבד שיכניסם בצנעה בתוך ביתו. אז הוא ענה לו רב יוסף, אמר לי, צנעה דהני ימומו, להכניס אותם ביום, זה הצנעה שלהם. למה? אם אני אכניס אותם בלילה, כיוון דבלילה באו גברי יתירה, צריכים כמות אנשים שלא רגילה להיות בלילה ברחוב, ובאו מדוחרי דנורה, אלה שמחזיקים את האבוקות של, של האור להאיר את הדרך. אז אם כן, אב שמילתא, נעשה כזה בלגן באמצע הלילה, כולם יבין, לא יבינו מה קרה, יהיה איזה פרסומת. לכן עדיף ביום, וזה נקרא הדרך של צינה, בלי שאף אחד שם לב. ושולה פשתנו מן המשרה, בוא מיני רבי ירמיה מרב זירה, כיוון מלאכתו במועד, שבמשנה אמרנו שכונסים אותו ויאבד הממון ומת, מהו שיכנסו בנו אחריו? למשל, הוא כיוון במועד לשלוט את הפשתן מן המשרה ומת, האם לבן מותר עכשיו במועד לשלוט את הפשתן? והגמרא מפרטת את הספק. אם תמצא לומר במקרה של צרם אוזן בחור, יש הלכה, כתוב בפסוק, כל מום, מום לא יהיה בו. אסור לעשות מום בדבר, בבחור, שיש לו קדושת מזבח. צרם אוזן בחור, כדי לפסול אותו, שיוכל לבדות אותו. אז אותו כנסו, הוא לא יכול לבדות את הבחור. אז אם תרצה להגיד שכנסו בנו אחריו, גם את הבן כנסו, אז אני יכול לומר משום דאיסור דאורייתא. אבל כאן שזה איסור דרבנן, לא החמירו כל כך. ואם תמציא לומר, במקרה של מחר עבדו לעובד כוכבים, יש הלכה שאסור למכור עבד לגוי, כיוון שהגוי יפריע אותו מן המצוות. כיוון שהוא עבד של ישראל, הוא חייב במצוות כמו אישה. אתה מוכר אותו לגוי, אתה מפקיע אותו מהמצוות. מי שמוכר עבד לגוי, א', חכמים חייבו אותו לתרוח ולבדות את העבד בחזרה. וכשהוא יבדה את העבד, העבד יצא לחירות. שניים, אם העבד יברח מהגוי, הוא לא חוזר להשתעבד לאדון היהודי שלו. מחר עבדו לעובד כוכבים ומת. אם תרצה לומר, כנסו בנו אחריו, שהוא לא יחזור ויעבוד את הבן, אז אני אסביר לך, משום דכל יום המפקלה ממצוות, כל יום שהוא מכור לגוי זה עניין חמור, הוא מפקיע את העבד הזה ממצוות. החמי, מה נגיד, בזה שכיוון את מנחתו למועד, האם כנסו את הבן או לא? גב רק הניס, רבונון ועולית, חזל כנסו את הבן אדם, שכיוון את המלאכה למועד, והוא מת, אז את הבן כבר לא כונסים. או דילמה, ממוינה, או כניס רבונון, חזל, כנסו את החפץ, את הפשטן, את הפירות, והאית הזה עוד נמצא גם אצל הבן. כך שאל רבי ירמי את רב זיירה. אמר לו את הניסור, אנחנו יכולים לפשוט את זה ממשנה בשביס. שדה שנתכווצה בשביעית, נתכווצה, הכוונה שאספו ממנה את הקוצים, תיזרה למוצאי שביעית, נתייבה או נדיירה,
שהוא הלך ונתאבה, הכוונה שהוא זיבל אותה, הניח שם זבל, נדיירה, הוא שם שם בהמות שיעשו שם זבל, וככה הוא זיבל את השדה, אז כנסו אותו. נתאבה או נדיירה לא תזהרה למוצאי שביעית, אפילו שזה מלאכות דרבנן. ואמר רבי יוסי בר חנינא על המשנה הזאת בשביס, נקטינה נתיבה ומת בנו זרעה. מה אתה לומד מדבריו? אלמא לדידי כנסו רבונון, לברי לא כנסו רבונון. אוכנה מבנייני המויל, נאמר לדידי כנסו רבנן, לברי לא כנסו רבנן. אומר הבאי, עוד דבר דומה לזה, נקטינה תימא את תארותיו. אדם שתימא את תארותיו של חברו, מצד הדין זה הזק שאינו ניקה, לא ישמי נזק, הוא לא חייב, אלא מה? כנסו אותו על זה שבכל אופן הוא תימא. תימא את תארותיו ומת, לא כנסו בנו אחריו לשלם את הנזק. מה איתה? הזק שאינו ניקה, לא שמי הזק. לדידי כנסו רבנן, לברי לא כנסו. אומרת המשנה, אין לוקחים בתים, עבדים ובהמה, אלא לצורך המועד. רק אם הדייר הזה צריך בית למועד, צריך בהמה למועד, צריך עבד למועד, אבל ככה לא עושים מסע ומתן. או לצורך המוכר, שאין לו מה יאכל, בעל הבית רוצה למכור את הבית כדי שיהיה לו כסף לאכול, אז מותר. בא עם מנה רוב ומרב נחמן, שכר פעולה שאין לו מה יאכל מהו. אני מכסף מסביר ככה, במשנה למדנו שמותר מסע ומתן לצורך אכילה. מה דין מלאכיו ממש פיזית להזכיר את עצמו לעבודה? אמר לו תנינה, או לצורך המוכר שאין לו מה יאכל. מה תוספת המשפט שאין לו מה יאכל? זה מיותר. לעשוי מים, לאו לעטוי שכר פעולה. אמר לו לא, פירוש שכל מפרש. התנא מסביר, או לצורך המוכר, מתי זה צורך המוכר? דוגמה שאין לו מה יאכל. אבל מה איתנו? רק מסע ומתן, שכר פעולה, אין ראיה. איזה והבאי, הם כותבים שטרי חוב במועד. אדם לקח הלוואה מחברו, לא כותבים שטר חוב במועד. ואם אינו מאמינו, הוא לא מאמין לו שהוא יחזיר, אז מותר לכתוב. ואם אינו מאמינו שאין לו מה יאכל, הרי זה יכתוב. מה זה שאין לו מה יאכל? שאין לו מה יאכל לעשוי מים, לאו לעטוי שכר פעולה. הם רוצים לכתוב שטר כדי שלסופר שכותב את השטרות הוא יקבל קצת עמלה, קצת כסף של טרחה, ויהיה לו מה לאכול, אז מותר. אז מאמינו שמותר שכר פעולה אם אין לו מה יאכל. מוסיף רב שישס, והחכמים אומרים שלוש אומנויות עושים מלאכה בערבי פסחים בבוקר עד חצות. ערב פסח אסרו לעשות מלאכה, אבל שלוש אומנויות התירו. למה? האומנויות האלה שנראה שיש להם אופן של היתר בכל המועד בעצמו, התירו גם בערב יום טוב, בערב פסח. החייטים והספרים והכובסים, החייטים שכן הדיוט תופר כדרכו בכל בחולו של מועד, תפירה של הדיוט ראינו לעיל, אפשר לתפור, אז לכן בערב פסח גם לאומן איתרנו. הספרים והכובסים שכן הבאים ממדינת הים והיוצא מבית האסורים מותרים לספר ולחבס בחולו של מועד. אז מה היה לכאורה העיקרון של הברייסקם? שכל דבר שיש לו יתר במועד מותר בערב פסח. ואיסה כדעתך שכר פעולה שאין לו מה יאכל שרי, אז כל מלאכות נמי להשתירו דוי כשכר פעולה שאין לו מה יאכל. כל מלאכה, הרי אם לא יהיה לו מה לאכול יהיה לו מותר להזכיר את עצמו במועד, אז שתהיה גם מותרת בערב פסח. מתקיף לו רב פופל, המעטה בניין לשטרי. בוא נתיר גם לבנות בניין בערב פסח, שכן כותל הגוהה, למדנו למעלה בדף זין, שהכותל שעומד ליפול, שהוא נוטל ושסורבים, סותר ובונה כדרכו מפני הסכנה.
וכן מתקיף לא רב, מסקיף לא רב, הנה הוא סובר כמו רב פופה, אלא מעתה לבלר להשתר רישכן, כותבים קידושי נשים, גיטין ושוברים, אלא אמר רב אשי, לא זה העיקרון שמנחה אותנו להתיר בערב פסח, אלא מה? יש רעיון אחר. מועד 14 קורומיס, מה אתה משווה בכלל בין המועד לבין ערב פסח? מועד, למה אסור לעשות מלאכה משום תרחהו? אז זה יום חשוב, רוצים שהוא יהיה פנוי, שלא יהיה עסוק בתרחה, שיהיה עסוק בשמחת המועד. ובמקום צעידה, שרו רבנן, תרחה, שרו רבנן. 14 זה לא בגלל תרחה, זה לא יום טוב, אלא למה אסור מלאכה? משום צורך יום טוב הוא, רוצים שהוא יהיה עסוק בענייני היום טוב ולא בעניינים אחרים. אז לכן, מי לי לצורך יום טוב, שרו רבנן, מי לי דלב צורך יום טוב, לא שרו רבנן, לכן אין מה להקשות מכל פועל שיכול להזכיר את עצמו בכל המועד, שאותה מלאכה תותר בערב פסח. אומרת המשנה, אין מפנים מבית לבית, לא מפנים חפצים, מבית לבית, אבל מפנה הוא לחצרו. עכשיו הגמרא מבינה שיכול לפנות מבית אחד אל חצרו, ויתקשר, מה ההבדל? אין מביאים כלים מבית האומן. החיה תפר לו בגד, הוא אומר לו זה מוכן, לא מביאים את זה בכל המועד, תמתין. אם חושש להם, הכוונה שאולי האומן לא יביא לו את זה, מפנן לחצר אחרת. או חושש להם שמה יגנבו, נראה בגמרא את החילוקים. אומרת הגמרא, איך התארת לפנות לחצרו, והגמרא מבינה מבית אחר. ואמרת ראי שאין מפנים כלל, אמר רבי סייפה אתן לבית שבחצר. וכך כוונת המשנה, לא מפנים חפצים מבית לבית, אבל מהבית אל החצר של אותו בית, זה מותר. ואין מביאים כלים מבית האומן. אמר רב פופה, בדיק לן רובה. הוא שאל אותנו קושייה לראות אם אנחנו נדע לענות. תנן, כתוב במשנה בפסוחים, אין מביאים כלים מבית האומן. במשנה פה כתוב, אין מביאים כלים מבית האומן. ורמינו במשנה בפסוחים מה כתוב? מוליכין ומביאים כלים מבית האומן, ואף על פי שאינן לצורך המועד. מה נתרץ? כך שאל אותנו רובה, ושאני ננלי, אנחנו ישבנו לו תירוץ, כאן ב-14, כאן בחולוי של מועד, בי"ד, בערב פסח מותר להביא ולהוליך כלים מבית האומן, בכל המועד עשו. איבאיתם, עוד תירוץ תירצנו, בחולו של מועד, כאן במאמינו, כאן בשאינו מאמינו, שיש הבדל אם הוא מאמין לו, או לא מאמין לו, אם הוא מאמין לאומן או לא, מה הוא מאמין? והתניה, כמו שראינו כזה חילוק בברייתא, מביאים כלים מבית האומן, כגון קד מבית הקדר, וכוס מבית הזגג, מה משותף בשני אלה? זה כלים שהם לצורך המועד. אבל לא צמר מבית הצבא, אין לך מה לעשות עם צמר במועד, ולא כלים מבית האומן, הכוונה, הם אינם לצורך המועד. ואם אין לו מה יאכל, האומן צריך קצת כסף, שכר טרחה, כדי שיהיה לו מה לאכול. נותן לו שכרו, מניחו אצלו, תשאיר אצלו את הכלי, את הכלי תיקח אחרי החג. ואם אינו מאמינו, הוא לא מאמין לו שהוא ישמע, שהוא יחזיר לו את החפץ בלי תשלום נוסף, הוא מפחד שהוא יגבה ממנו עוד פעם תשלום. מניחו בבית הסמוך לו, לוקח מהאומן, שם את זה בבית סמוך. ואם חושש להם שמה יגנבו, מביאן בצנאה בתוך ביתו. אז רואים בברייתא הזאת שיש חילוק בין מאמינו ללא מאמינו. אז הברייתא, המשנה שלנו, שאסרה להביא כלים מבית האומן, מדובר שהוא מאמין לו. אז למרות שהוא שילם לו, אין לו מה לקחת ממנו את זה. והמשנה בפסוח היא מדברת שהוא לא מאמין לו. אומרת על זה הגמרא לתירוץ הזה, תירצת מביאים, מוליכין קשיה. על הסתירה שבמשנה שלנו כתוב אין מביאים, ושם כתוב מביאים תירצת טוב, שאיך אתה מחזיר את זה? אם אתה לא מאמין לו, מותר לך להחזיר את זה הביתה. אבל מה שכתוב מוליכין, אם אצל המשנה כתוב אין מביאים את הכלים מבית האומן, כל שכן שלא מוליכים לו כלים,
ובמשנה בפסחים כתוב שגם מוליכים לו כלים. פה אתה לא יכול לתרץ שהוא לא מאמין לו. אם הוא לא מאמין לו, שלא ייתן לו כלים. דקטן יין מביאים בכל שכן שאין מוליכים. לכן התירוץ הזה נפל. לא שהוא לא אמיתי. אך אי אפשר ליישב באותה סתירה בין המשניות. אלא מחברת כדשניין מיקורא, שכאן מדובר בכל המועד ולכן אסור, והמשנה בפסחים מדברת בערב פסח. אז מותר גם להוליך וגם להביא לאומן. מחפין את הקציעות בקש. יש לו הרמה של קציעות, זה טעינים שהתייבשו, והוא חושש שעומד לרדת עליהם. גשם, מותר לחסות אותם בקש. רבי יהודה אומר, אף מעבין. והגמרא תסביר מה ההבדל בין חיפוי לבין עיבוי. מוכרי פירות כסות וכלים. מוכרים בצנעה לצורך המועד. למה בצנעה? אומר כאן הרש"י, שמא יאמרו זה לוקח שלא לצורך המועד. אז לכן בצנעה. הציידים והדשושות, דשושות אלה שמפרקים את החיטים לחלקים, הם מוכרים דייסה. והגרוסות שטוחנים את הפול לגריסים. פולים לגריסים. עושים בצנעה לצורך המועד. רבי יוסי אומר, הם החמירו על עצמה. מה כוונת רבי יוסי? הגמרא תסתפק ותאמר. פליגי בר אבחיה בר אבא ורב אסי. שניהם חלקו מהי דעתם של חזקיה ורבי יוחנן. ותרווה עם משמי דחזקיה ורבי יוחנן. אחד אמר מחפים, הקלושה, לחפות בענפים בצורה דלילה, שענפים לא, הקש לא צפוף. מעבין, הסמוכה, להניח קש בצפיפות, סמוך זה לזה. ואחד אמר מחפים בין הקלושה בין הסמוכה. מעבין, עושין אותו כמין קרי, לאסוף את כל הקציות לערמה אחת מרכזית ומרוכזת. כדי שגם הקציות יחסו את עצמם, ומעליהם להניח קש. תניא נמי אחי מהבין, עושים אותו כמין קרי. דברי רבי יהודה, גם זה רבי יהודה התיר. עכשיו, נעבור הלאה. כתוב בסוף המשנה, רבי יוסי אומר, הם החמירו על עצמם. מה המשנה מתכוונת? היא באה אלו. הם החמירו על עצמם, דלא אבו עבדי כלל. הם לא היו מוכרים אפילו בצנעה. עוד דילמה, רבי יוסי מתכוון להגיד היתר. באמת אפילו לא צריך למכור בצנעה, אפשר למכור בפרסיה. אלא, הם החמירו על עצמם דאבו עבדי בצינו. תושמע, מוכרי פירות כסות וכלים מוכרים בצנעה לצורך המועד. רבי יוסי אומר תגרי טבריה, הם החמירו על עצמם שלא יהיו מוכרים כל עיקר. שדה חיות ועופות ודגים. צדים בצנעה לצורך המועד. רבי יוסי אומר, צדי עכו, הן החמירו על עצמן שלא יהיו צדים כל עיקר. דשושה, אלה שדוששים, את מה? חילקה, תרגיס וטיסני, עוד מעט נסביר מה זה, דוששים בצנעה לצורך המועד. רבי יוסי אומר, דשושי ציפורי, הן החמירו על עצמן שלא יהיו דוששים כל עיקר. מה זה? מה זה דשושי חילקה, תרגיס וטיסני? אמר רבי, חילקה חד לתרתה, שהם לוקחים גרגירי חיטה, מחלקים אחד לשניים. ותרגיס זה שחולקים חד לתלת. טיסני חד לארבע, חולקים את החיטים לשניים, לשלוש או לארבע, לצורך דייסה. כי את הרב דימיה מהפירוש אחר, קונטה. מה זה חילקה? זה כוסמת. הם מפרשים שזה הכוסמין של החמשת מיני דגן. סעורה, חיטה וסעורה, שיבולת שועל, שיבולת שיפון וכוסמין. אז זה המין הזה, זה חילקה. מייטווי. אז כן, יש לנו ויכוח בין אביי לרב דימי. אביי אומר שחילקה זה חיטים שחולקים אותם אחד לשניים, רב דימי אומר שזה כוסמין שלמי. מייטווה, חילקה, תרגיס וטיסני טמאים בכל מקום. יש לנו כלל ש...
אוכל שלא נגעו בו מים, שלא הוכשר לקבל טומאה, לא מקבל טומאה. עכשיו, קמח, שאתה קונה קמח בעיר, בוודאי שרו לפני כן תחיתים במים, כדי שזה יצא קמח נקי. בני הקרחים מפונקים, אבל הכפריים לא כל כך. אז לא אכפת להם, לא מקפידים כל כך על הניקיון, אז יכול להיות שלא שרו את זה במים, והקמח לא הוכשר לקבל טומאה. אבל חילקה, תרגיס ותסני, טמאים בכל מקום. למה? זה ודאי שרו את זה במים. אז בישלם אלה מנדה מאחד אלה טרטה לתלת ולהרבו. אז מה זה חילקה? חיטים שחלקו אותם לשניים, אי אפשר לחלוק את החיטים לשניים אם לא שורים אותם קודם במים. אז מובן, משומח את מאים בכל מקום די התקשו. אלא למנדה אמר קומטה שזה הקוסמים שלא חילקו אותם, המית מאים בכל מקום, הלא התקשו. עונה הגמרא כגון דמיקלפן, שקלפו להם את הקליפה, דאילאו דשרה להו במאיה אלוהה ומקלפה. והמאי קרא לי חילקה, בשלם אלה הבאי קוראים לזה חילקה, מחלקים אותו לשניים. אלא לרב דימי, למה קוראים לזה חילקה? דשקל חלקיו. אומר כאן הרש"י, שהוא נוטל את הקליפה וזה נהיה חלק. מיתווה, הנודר מן הדגן. אסור אב בפול המצרי יבש, הוא מותר בלח. גם לפול מצרי יבש אנשים קוראים לו דגן, ללח לא. הוא מותר באורז, בחלקה ותרגיס וטיסני. אז בישלם אלה מנדה מאחד אלה טעת, אחד אלה טלס ואחד אלה ארבו, שפיר דנף כאילו מתורת דגן. אנשים לא קוראים לזה דגן, כבר קוראים לזה חלקה, תרגיס, זאת אומרת דייסה. אלה למנדה אמר קונטה שזה הקוסמין דגן מעל יאו. קשיה, רבונה שרה לו להנאו כרופייטה, למיזה לזיבונה כאורחיו בשוקה. מה זה כרופייטה? אלה שמוכרים בשמים, תבלינים כאלה, הוא התיר להם למכור את הסחורה שלהם בשוק כרגיל בכל המועד. בשוקה, הוא שהוא סורבי. אית ורב כהנה. חנות פתוחה לסטיו, אם החנות פתוחה לאיזה רחבה צדדית, פותח ונוהג כדרכו. פתוחה לרשות הרבים? לא יפתח כרגיל. פותח אחת ונוהל אחת, שיפתח רק דלת אחת, להראות שיש שינוי, להראות צנאה. וערב יום טוב האחרון של חג, מוציא ומאתר את שוקי העיר בפירות, בשביל כבוד יום טוב האחרון. אז מה אתה רואה? מתי מותר למכור ברשות הרבים כרגיל דווקא מפני יום טוב, כבוד יום טוב האחרון? אם שלא מפני כבוד יום טוב האחרון, לא. איך אתה התארת עליהם למכור בסמים בכל המועד? לא קשיה, הבפרא או בתבלין. תבלינים שלא מחזיקים מעמד, אז הם בוודאי נמכרים לצורך המועד, מותר למכור ברשות הרבים. פירות שיכולים להחזיק מעמד גם אחרי המועד, שאנשים יכולים לחשוד שהוא קונה אותם או מוכר אותם לצורך אחרי המועד. צריך למכור קצת בשינוי, בצינה קצת, לפתוח דלת אחת ולסגור דלת אחת. עד כאן דף י' ג', אדון הלוך משופר בלי נדר.